Perek Tet Vav. Massa Moab, ki belel shuddad ar Moab nidma, ki belel shuddad kir Moab nidma, ala habbayit vedivon habbamot levechi, al nevo ve'al medva Moab yeyelil, bechol roshav korha, kol zakan gerua, בחוצותיו חגרו שק, על גגותיה וברחובותיה כולו יליל יורד בבכי. ותזעק חשבון ואל עלה, עד יעץ נשמע קולם, על כן חלוצי מואב יריעו, נפשו ירעה לו. ליבי למואב יזעק, בריחיה עצור עגלת שלישייה, כי מעלה הלוחית בבכי יעלה בו, כי דרך חורניים זעקת שבר יעוערו, כי מנמרים משמות יהיו, כי יבש חציר קל הדשא, ירק לא היה, על כן יתרעשה, ופקודתם על נחל הערבים יישאום, כי הקיפה הזעקה אל גבול מואב, עד עגליים יללתה, ובאר אלים יללתה, כי מדימון מלאו דם, כי אשית על דימון נוספות לפלטת מואב אריה ולשארית אדמה.